אני אגיד לכם את האמת, סמינר של בנות, אני לא אומר את השם של הסמינר, סמינר דוב, מוכר מאוד. ואתם יודעים, גם, לאחרונה אתם מזמינים הרבה את הרב גלזר גם בסמינרים טובים וגם בישיבות טובות, זה אומר שהמצב קשה בעולם התורה כידוע, כן? בקיצור, ואיך אומר לי המשגיח שמע הרב? דבר קצת על הטכנולוגיה, אבל בלי לדבר על זה. בוא תסביר לי איך עושים את זה, כאילו. איך לדבר, איך אני לדבר על זה, לא לדבר על זה, כאילו, כאילו... כאילו מרוקאי ורגוע, איך אני עושה את זה? כאילו בוא תסביר לי איך זה יכול להיות, סתם, כאילו, סתם דוגמה, כן? והגיצור, רבותיי, אבל אני סומך עליך. טוב, דבר על טכנולוגיה, אל תגיד את המילה טכנולוגיה. כן, תגיד לה, רבותיי, צריכים לזרוק את ה... איך עושים את זה? אבל אפשר לעשות את זה, כן, אפשר. מי שאומן, בלי שמות. תודה אחת עוד אחי, חביבי, תודה אחת עוד אחי, תודה אחת עוד אחי. קר לך חשק? קר רוחם? טוב. אני רוצה שתרגיש טוב בשיעור. אפילו שאני חם, לא נורא. טוב. רבותיי, רבותיי, סמינר טוב, סמינר טוב, אני לא אומר את השם שלו. שלא יישמע שיש בעיות בסמינר, כי באמת זה סמינר טוב, בנות צדיקות. והתקשרה המורה לאשתי, משמי, הרב גלזר צריך לבוא, קיבלנו מידע שיש בסמינר שלוש בנות מהכיתה עם מכשיר לא כשר. ואנחנו לא יודעים 100%, אי אפשר לשים את היד. אבל אנחנו רוצים שהרב יגיע, ויהיה איזה סוג של חיזוק, והבנות ישברו בסוף את הסמארטפון. עכשיו אשתי אומרת, תראו, הרב לא מדבר כאילו... שבאמת כאילו פעם רב היה כאילו נובח וצועק ומפחיד ומאיים ומקלל כאילו ומי שלא שובר אז הוא שובר לו את הפצע כאילו, סתם פעם רב היה כאילו פצע תחת פצע חבורה תחת תבורה כביעה תחת כאילו פעם רב היה הולך כאילו צמוד לפשט כאילו אשתי מספרת לה היום הרב קצת שינה כיוון אשתי מסבירה את זה בקטע רווחי יותר צוחק, כל צחוק יש קצת אמת, פה זה לא קצת אמת, אבל לא משנה שזה צוחק, וזה היה בצחוק. זה קיצור, שיש בו קצת אמת וזה לא קצת, קיצור. הלאה, טוב, אבל האמת לאמיתה למה עשיתי את זה חבר'ה, כי אי אפשר לא לבוא כבר ראש בראש. אז אני בא בסיבובים, סטלבט, אני, כמו שאתם יודעים, אני מחכה את החבר'ה האלה, כאילו, אני הופך אותם לכאלה אפסים, וזה כזה כזה. זה שווה אלף צעקות. אתה עושה אותו, זה כזה מטומטם, אתה מסיים את ההרצאה ואז הוא מציג את עצמו וזה... פתאום הוא לא לפרצוף שלי. אח שמוע. אני אמרתי לכם פעם שעת שיצא לי. היה איזה בחורצ'יק אחד, אצלנו בקהילה, שהתחיל, אתה יודע, ללבוש אופנתי. מכנסיים שהוא. ואתה יודע, מילים של נייק, וכל מיני, אתה יודע, התלהבויות, מטלצים, עניינים, כל מיני דברים כאלה. פאוצ'ים, אתה יודע, פתאום לך מלצר בסנוקר, כן אחי, מה אני אומר? בחור ישיבה לך עם פאוצ' וגלגל סיגריה, אחלה, חבל הזמן, אתה מגיש בו בחוף הסלע. אולי אתם רואים ברמודה, איך אמר פעם? פעם אחרות חזרחי, כן? סיפר לי הרב זעיד, הוא מספר שזה היה הוא. אני חייב לכם סיפור, כן? לא שאלתי אותה עדיין, כן? אני חייב לכם, כן? אני אשאל אותו, הוא יסכים, וזה השם עד יהיה פה מעניין מאוד מה שהיה שם באותה שבת, מה שהיה באותה שבת. רבותיי, אז הרב זעיד מספר שזה היה הוא. הוא מספר הרב זעיד. שיום אחד הוא למד אצל רבו חמוד חזרחי והם חזרו מהבריכה והוא בא עם ברמודה אז הוא אומר לו חיינקה! כמריים, מה זה? אבל לא הרב יודע, זה אווירה של בריכה אז הוא אמר לו טוב שלא באת באווירה של מקווה ככה אמר לו הרב, כן, רבו חמוד זה סיפר לי הרב זעיד כאילו אם יש בעיה עם הסיפור זה הוא השם כאילו, ולאו גם ברחוב חגי וקיצור שימו לב טוב, טוב רבותיי, שימו לב טוב, האמת שהוא סיפר לי את זה באופן אישי, אבל כל מי שמדבר עם הרב גלזר יודע שזה עתיד להתפרסם הקטע הזה, כן? אחד אמר לי, הרב, אני כבר פוחד לדבר איתך, אני יודע שזה יהיה בשיעור הבא. הוא אומר לי, ואני יודע שגם זה יהיה בשיעור הבא, כן, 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 הוא קלט, הוא צודק, כן, ברוך השם, אין הדברים. רגע, יצאו רבותיי,
אז תשמעו טוב, תשמעו טוב. אני, אז ההוא בקהילה, שיפר ככה אוויר, ההוא בקהילה, אני מרגיש שאתה מתמודד פה, כן, חבל הזמן, שאני יודע שיפר משלב ידיים, ושימו לב, הכובע של הקפוצ'ון מאחור מתחיל להבב, זה עוד מעט איתה, זה כבר מגיע, חבר'ה. טוב, שימו לב טוב. אז הוא בא עם, אתה יודע, פתאום חוצה צהובה, גלגול של חרדל, אתה יודע, זה ז'קט כזה ירוק, ניצות של אבוקדו. ויש לי אברכים צדיקים שיהיו בריאים, ואתה אחר, תשמע, לא מתאים לך, צדיקים את הספרד, לא מתאים לך רבנו מחילה, השם ישמריך. לך לא מתאים. טוב, יש לי גם חבר'ה אשכנזים. תשמע. זה אומר לך, זה יותר מתמות, תחנך, תתבוצץ, אתה אומר, מוציא את החשק לחיות. מה אתה חושב, מה ההבדל במשגיח ספרדי למשגיח אשכנזי שמסלק בחור? משגיח ספרדי מסלק בחור אומר, יימח שמו ושם זכרו, שיחנק, יחנק. אבל רק שלא יהיה לי גיהנום, שסילקתי אותו. משגיח אשכנזי אומר, נבלה זה. איזה גן עדן מחכה לי שסילקתי את הנבלה הזו מכאן חבר. זה אותו סיגנון רק, זה פשוט זה עם לב וזה כאילו, זה יש לו קרטון שם. ואיתו לא, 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 משהו מלאכותי יותר, כן. נגיד, זהו, אז מה ההבדל במשגיח אשכנזי למשגיח ספרדי שתפס בחור אוכל פלאפל? משגיח ספרדי לוקח את זה, פלאפל, אי, עם האמבה, עם אח שמך, תיסרף בגיהנום עם כל הכדורי, כמו אתה רואה את הכדור נשרף, לוקח את זה אישי. כאילו לקחת הפלאפל, הרי אני בא לבטל קליפת המשגיח, אתה יודע, כאילו, מה אתה לוקח את זה אישי, הוא לא עשה את זה נגדך. זה המשגיח הספרדי, לוקח ללב. משגיח אשכנזי עושה את זה הרבה יותר קלאס, אתה יודע. תנקה, תנקה. נמרח לך פה, אתה בא. תמיד ידעתי שאתה לא מאה. עכשיו אני רואה גם לא 60. אף שח כבר לא תצא, אולי שחמט. סטייבלר בטוח לו, אולי ספיידרמן. ככה! מוציא לך את החשק לחיות, אתה יודע מה קורה? הספרדי אומר, דווקא אני אוכל פלאפל, דווקא עכשיו, הוא מזמין שתי מנות, דווקא אחרי הנכנס. והאשכנזי לא יכול לראות פלאפל איתו בחיים. למה? הוא עשה אותו כזה קטן ש... ונקט, נקט. תנו לשיב ידעו, מתמודד בכם, תנו לשיב. בקיצור, רבותיי, רבותיי, שימו לב טוב. אז אני, אז הוא, הקיצור, כל הברכים שלי צדיקים, גם אשכנזים, גם הספרדים. ויום אחד, לא יודע, אתם יודעים, יש לי בעיה מצד האימא, זה בעיה גנטית, אני מרוקאי, מצד האימא. זה פתאום עולה לי. זה בעיה. אני בסמינר, אבל שנייה אחת, אני רוצה עכשיו להגיד לך מה אני עושה בסמינר, התקשרו לי אשתי, אשתי אמרה רווחי, ואני מסביר שזה לא דווקא רווחי, זה כאילו קצת לשם שמיים גם. למה שינית הכיוון, ומה בעצם האג'נדה? שימו לב טוב. מה, יש פה, רבותיי, יש כאן מקומות, חבר'ה, התפנו פה בשער שתיים. נחמן, לאן אתה הולך לשם השני, נחמן? נחמן, אם אתה הולך, מה עושים? אתה רק משנה מקום, זה צדיק אתה. קיצור, סינדלתי אותך. כבר 20 דקות בלי מידע. הולך לראות מה קורה בעולם, צריך לעדכן את כולם. איי, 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 איי. מי שצריך את הטלפון של נחמן, שירשום, 144. אתה חוזר, בטח שאתה חוזר. אתה לא חוזר, לא ממשיך. זה שקורה. אה? זה שקורה. לא, לא. אבא שלו זה יצחק מנשה. אחד את התחם, ברך. אתה לא צריך מצחיק. מה מצחיק? הוא לא עשו לו. לא עשו לו ציבור לי מה מצחיק, באמת. אה? אני ריחלתי, נחמן, ריחלתי על החיפור, זה מהאהבה, מה יש לך? אתה חבר תדעו. נחמן, שיבי רוצה לסכסך בינו, נחמן. חבר'ה, שיפר היום באורות, אילאים, אני לא יודע, אני מכיר את שיפר שנים, אני אומר לכם, הוא לא יכול להיות מעניין, חבר'ה, כדאי לכם להישאר עד רבע לאחד פה. טוב. יש עוד, יש עוד, יהיה בסדר, יהיה בסדר. אני רוצה להכניס לחומר מהר מהר בסייעתא דשמיא. שימו לב טוב. יש עוד כיסאות אבל? שאלה אם יש עוד כיסאות. אם יש עוד כיסאות, אני אגיד לחבר'ה להתקדם. יש עוד כיסאות? הרב אליעזר, יש עוד כיסאות סתם שאלה? הנה, יש פה כמה. רבו ישראל, אם אפשר, טיפה קדימה, חבר'ה, תנו לה, יש עוד חבר'ה שרוצים להיכנס. בואו תעשו טיפה קדימה.
קדימה, חברים, רק זריז. כי במקלי עברתי את הירדן, ראיתי לי שני מחנות, ללינה, ללינה, ללינה. מכם שלך, הבית. מה, אתה יודע רק מזבונים של שירים בלי? משום, נו? קטונתי מכל החסדים, מכל הרעיון שעשית עם כפות שונך קטונתי מכל הקפקפים נו רבוי סייס, רעיס מזל טוב לרב חגג, אחותו התחתנה והוא בא מהחתונה, רץ עכשיו מהחתונה שיהיה מזל טוב וזו שם, שיהיה בניין הליאל מה השם שלה, מה השם שלה? שרה והחתן החתן גם מגיע לא נקשבת סתם הבחיה והחתן משהו שלו? עדן? נתנאל, אהרון, נעים. ואתה שמעון, דוד, יוסף, חגג. מי מהם זה כאילו אתה סופית? שיהיה בניין הדעה אדרסי, שיהיה בניין הדעה אדרסי, אתה תשמע. היי, רבו ישראל, אני ממשיך הלאה ברשותכם, ממשיכים, ממשיכים, בסדר, בסדר, נראה לי שיסתדר שם קצת העסק. רבו ישראל, בקיצור, אז הוא התחיל לעבור עם כל מיני זה, פתאום עלה לי. מה נשמע, אני חייב להגיד לו משהו, ואני משתדל מאוד, אין דבר כזה. אתה, איך אמר לי פעם מישהו? רב שכועס, שחפש מקצוע אחר. רב קהילה, משגיח, רם, ראש ישיבה. כעסת, יראו אותך את העצבני, אתה כמעט ולא רלוונטי. מספיק פעם אחת ראים אותך שקיבלת את הצ'פלקה, אלא אם כן, זה בדברים שבקדושה ואתה בוער. אבל, שר קלאסה. אז אמרתי לו, בוא נראה אותך. בוא נאחי. אתה נראה כמו קראתו בשבט. הוא התבייש. מאז בא שחור לבן, עם מכנסיים כמו של חכמי טוניס, ככה, כזה גודל. אתה יכול לעשות בפנים, אתה יודע, שייטת. אמרו לי, כבוד רב אכסת, זה אמרתי, זה מה שנאמר. ליצנות אחת דוחה אלף תוכחות. אתה יכול להוכיח אותו אלף תוכחות. בא אחד, עוקץ לו את זה הקיצה, זהו, נגמר הסיפור חביב. זה הפשט, ליצנות אחת דוחה אלף תוכחות. טוב. אז זה מה ש... אז אשתי קצת נחצה, כי הם יש צפצפים, ששמי הרב מגיע. עכשיו אתם יודעים מה זה, שמגיע לכל המקומות שרוצים, כאילו, תכלס, אתה מספר איזה בדיחה של לרתק את הקהל, שירה פתק, לגשת לנושא. בא לך להעיף את השולחן, לא להתערב לי, לא להתערב לי. הזמנת אותי, תן לי, בן אדם שמזמין הגר, לא אתה מסביר את זה כאן? יש כאלה. אמר לי אחד שהוא לא סובל לעבוד עם הציבור החרדי, אינסטלטור. הוא יושבים ואומר, אולי איזה פה הצינור, אתה יודע. הוא אומר, החסידים אחלה, החסידים זורמים. אתה יודע לי מתי אתה מסיים, קח את הכסף הזה. משאיר לו שם, אתה יודע, משאיר לו שם, כאן יש לך פה גם, אתה יודע, אתה... ספרדי, אתה יודע, מביא לו אוכל, לא כסף, כאילו, הוא לקח אוכל, שואלים לך בזרי שמתברך עוד עניין של 65 שנה בסתר, תשמע. רק תשכח לעשות, לא תשכח פירוס בול. טוב, יפה, חבר'ה, הכל לצחוק, בלי אמיתי, כן? סתם כיוונים. לא בלי הצחוק שצמת, כיוונים לאחר לחיים. טוב, חבר'ה, אז אשתי הייתה בלחץ, באמת נשמע ליאור, כדאי שתדבר, אשתי אומרת, אשתי יש לה לשון, לתאם ציפיות. מה אתה שומעים לך בעל הזמן? אז דברת כמו אשתו של הרב גלזר. טוב. אמרתי לה, בסדר גמור. מה זה בסדר גמור? התקשר הבעלה של המורה. אמר לי, שלום הרב גלזר וזה. אמרתי, שמע, אתם שמעתם פעם את ההרצאות שלי? מה יש לך, אתה, אני ואשתי שומעים? כולל שישי. הוא לא אמר לי, כאילו, קצת מדי פעם. אמיתי, שומע. טוב, אמרתי, רגע, אבל אתם מדברים איתי פה משהו קשוח. אמר, אבל לא מתערבים לך, והפוך, תעשה שאתה מבין. אנחנו עושים בסוף שישברו את הטלפונים. אמרתי, שמע, הקוסם מארץ צוץ נפטר, אתה יודע. אין קוסמים. אתה יודע, היה פעם קוסם כזה, מוציא זה, אני יכול להוציא לך, אתה יודע, יונה, ויכול כאילו בלונים מהפה, אין בעיה. אבל אני לא יכול להבטיח לך שישברו. אומר לי, הרב, תעשה שטות. חבר'ה,
פעם היה הרבה כאלה. פעם היית מגיע לדרשות, באמצע הדרשות היו כאלה אנשים. הייתי בפרדס כץ לפני 10 שנים, באמצע הדרשה באיזה עברה, רבנו. אמרתי, צריך פטיש, לא צריך פטיש, אני אשבור ככה, טאק, עם הידיים. לקחתי אחורה, אתה יודע שלא יגזירה שווה? עכשיו, כולו דם, אני אומר את רבא גרם, לא יודע, מגיע לי, רק הוא ואני יודעים מה עשיתי. אמרתי, מה שאני איתך, אני שומע, אני איתך. אני איתך. אני איתך. יש שמונה כזאת, נו. נדרים. כ"ב עמוד א', כל הכועס, כל מיני גם שכ"ב עמוד א', עולה לכ"ב עמוד ב'. כל הכועס, כל מיני גם שדים בו, נכון? כל הכועס, אבל ישרי לנו גלידו. הגמרא מספרת שמה שאחד המורים הלך עם איזה שתי חבר'ה מבני חוזאי. הרגו אחד הרג את השני. אמר לו, רבנו, טוב עשיתי שהרגתי אותו. הוא אומר, בטח. רק חבל שלא פרעת לו את בית השחיטה. תבדוק אם יש לו סליחות, ותבדוק לו תגיד אנשים. כשהוא בא, אמר, אולי, הוא פחד. כשהוא בא, הוא שאל את רב ואמר לה, רבנו, אולי עשיתי טעות שאני סייעתי בעברה עברה? אמר, מה פתאום, אם לא היה אוכל אותך? אבל קשה לי בארץ ישראל, כתוב שרק בבבל, הר בארץ ישראל. אומרת הגמרא, זה היה על הגבול, זה לא בארץ ישראל, זה היה על הגבול. אבל הוא ביקש שהרב את רם. אמר, כן, כי אני פחדתי ממנו, שבא, רק אני והוא יודעים. מה תגיד לי, לא לשמוע? אמרת לו, לא, רק הוא, אתה, אני לא מתערב לכם. שבר, היום, עד שאתה מוציא אייפון למישהו, אתם יודעים, כשהם רבנים יורדים, אתה יודע, אמרתי, וכן, היינו בפאנל רבנים של הידברות, אמרתי, היום עד שחוזרים, יש הרבה רבנים נכנסים לפייסבוק, ונוציא משם נשמות, עד שחוזרים, עד שהם יוצאים מהפייסבוק, 3 מרצים נופלים בינתיים, כן, חבל הזמן. זה קשה להוציא היום. אבל אמרתי, ריבונו של עולם, לדבר גלויות. שבוע שעבר, ראיתם מה שבוע שעבר, הוא בא, הוא היה את החזק היה. הוא כרה רובן, וזה יבוא עוד מעט תכף, כנראה, לא שהוא יש לו טראומה. כמעט שעבר! כבר שרנו לו, היי לילאי, זה דרך אגב, זה גם שרנו, כאילו, עשה את הכל לבטלה, זה כאילו ברוך שם כבוד ברוך הוא לא עומד. שרנו, לא יכל. שיפר הוציא כסף מכיסו. 400 אחרי זה, אולי הוא ל-500, ראיתם פה עשה את זה. ואז הוא אומר לי, הרב, לא היה צריך תשים. אמרתי לה, מה, לא, יש לי כמה עניינים, איזה חנה, כמה עניינים. בא לעבוד, עשר עבודה. ואז הוא הביא, מסכן, תראו מה זה יצרה, זה מלחמה, זה לא סתם, יצרה נלחם על כל נשמה חביבי. אבל, גם ההתגברות הזאת וגם מה שהיה בהתחלה זה גם טוב. רבותיי, דקה שהבן אדם קיבל על עצמו בלי, דקה זה גם טוב בשמיים. טוב, אז כיוון הוא כזה. נכנסתי היום לשמה, אמרתי, ריבונו של עולם, אני מתחנן לפניך. שהדברים ירדו לשם, מה שצריך להיות פה שיהיה. אני מדבר, קח את המילים שלי ועשה מהם תפילה כמו שאמר חיים ישראל. לא אמרתי את זה לשם יתברך, כי יודע מה, מי אמר את זה. וגם לא לעורר זכות את זה. קיצור, עד כאלה. רבו ישראל נכנס לשם, צדיקות גדולות. ואני מתחיל, פעם, פום, פעם, פום, פעם, פום, פעם, טען, נע, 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 פום, מתחיל ככה ביפה. זה בנות זה הכי קל, כן? אתה יודע, גברית, אתה יודע, אתה מספר לו שאתה המשיח? הוא אומר, אז אתה. קשה להזיז גברים, אתה יודע, עד שהוא בא מהבית, עד שהוא, וגם, אתה יודע, הם אוהבים, אתם חבר'ה, יש, כן, אבל יש דרשות, שהם אוהבים לשבת בסוף. אתה יודע, מתחת לאיזה מחיצה, יושב בגרעינים. זה טוב, פעם אחת מולי, עליי עושה ככה, כן? בלוד, לא משנה באיזה עיר. זה עוד טוב. תשמעו מה קרה שם. עכשיו בנות, זה כאילו קטע של חבל הזמן. חבל הזמן. סיפרתי לכם שבאלו סיפרתי עם הבמבה והקולה. במה והכל, אני לא סיפור הבא עם התימני. וואי, כן. מה חשבתם שיהיה? אז אחת בתל אביב אמרה לי, הרב, למה הוא הרג אותו? אמרתי, גברת, זה משל. היא אומרת, אז מה אם זה משל? למה הוא הרג אותו? אמרתי, גברת, זה לא היה. היא אומרת, לא, אבל למה הורגים? זה לא יפה להרוג. היא עד עכשיו בוכה שם, למה הרגה? עכשיו, זה משל. זה משל. יואו, טוב, קיצור. לאט לאט התחלתי. מה, סיפרתי את הסיפור על אותה אחת שהייתה מחוברת לזה, זוכרים סיפרתי לכם שהיא קפצה בסדר הזה? אין מצב של הסיפור הזה. זרי, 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 זה לא נושא, כי...